מה קורה אנשים? ברוכים הבאים לסרטון הראשון בערוץ אקסטרים פרוג'קטייבל. וכן, בואו אני אסביר לכם במה הולך לעסוק הערוץ. בערוץ הולך להיות כמה סדרות של משחקים, כמו באטלפילד 3, באטלפילד 4 כאשר הוא יצא, וגם סדרות מפחידות כמו אמניזיה וסלנדר, ובהם גם יהיה פייסקאם, כדי שתוכלו לצחוק עליי באותו זמן. בנוסף, גם יהיו משחקי תפקידים כמו הפי ווילס ועוד כמה, ולפעמים גם יהיה קצת מיינקראפט. יהיו גם סרטוני אנבוקסינג וסרטוני ריוויואינג וכמובן סיקורים. בנוסף, יהיו גם סרטוני הסבר על כל מיני שאלות שלכם שאתם מוזמנים לשאול או להגיב באזור התגובות, וגם קישורים למשחקים שהצגתי פה יהיו באזור התיאור. אז כן, זה היה הסבר מאוד קצר על מה שיהיה בערוץ. אם אהבתם את הסרטון אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור האהבתי בעברית ולייק באנגלית, ואם אתם רוצים להיות מעודכנים במצב הסרטונים על הערוץ, לחצו על הכפתור הירשם באנגלית סאבסקרייב, וזהו, מקווה שאהבתם. ביי ביי.